מריץ בבחירות האלה את מפלגת כוח להשפיע. אנחנו פותחים בתמונות מבית שמש אתמול, כנס של המפלגה, כנס של הרב שם, שלא ממש היה כנס, הנה. העיגול האדום הוא אתה, מה קרה שם? מה אנחנו רואים? אנחנו רואים מפלגת טליבאן שמשתמשים בכוח ומנסים למנוע אפשרות דמוקרטית להיבחר לכנסת. וזו מפלגת ש"ס, לא המפלגה שלכם, טליבאן. מעכשיו מפלגת הטליבאן. למה הפעם, שנים ארוכות, הציבור מכיר, הרצאות ופעילות שלך, למה הפעם יש ריצה כזאת ראש בראש נגד ש"ס? מה קרה? קודם כל, אנחנו לא רצנו אף פעם לכנסת, ואין ריצה בינינו לבינם. הם מבינים שאנחנו לוקחים להם מנדטים רבים, הם מבינים שאנחנו נהיה יותר מהם, ממילא זה נותן להם חשש גדול, ועל זה הרדיפה. בהתחלה אמרו שאין לנו אחוז חסימה, ופתאום הם כולם רוצים אחרינו. איזו מין מפלגה זאת? נדמה לי שהרבה מצביעים אולי חושבים שהם יראו בכנסת את הרב אמנון יצחק, ולא כך, נכון? יש מקום ראשון במפלגה, עורך דין אריה סמרלי, מוכר הרבה פחות, וכן הלאה. אז מה העניין? יש כזה, בתור הנהגה שמריצה מפלגה אחרת לכנסת, איזו מין מפלגה זו בעצם? מה ימין, שמאל, דתי, חילוני? מה המטרה כאן? מפלגה אזרחית שמורכבת מחילונים וחרדים ובעלי תשובה וגר צדק וחייל ועוד. המפלגה הזאת היא לא סקטוריאלית והיא לא מגזרית, היא פשוט מאוד הולכת לעשות תשליחות לעם, לתת לחם בשקל, 20 שקל ביטוח לכל משפחה רפואי שבו יהיה כיסוי והשתלות וכו'. אתה לא מרגיש שאתה אומר דברים שהם לא הגיוניים? אני יכול לבאר אותה. מה זה לחם בשקל ורפואה בכל... תגיד רמי לוי. לא, אני שואלת אותך, לא, אין שקל, אין שקל בלחם, גם לא אצל רמי לוי. יש, יש. אתה מכיר את תקציב המדינה, אתה יודע מה קורה, מה החובות, מה המשבר הכלכלי בעולם, אתה מודע לכל הדברים? מודע לכל הדברים, וזה לא כרוך בכלל בכסף מהמדינה. עמית, עד כמה רואים את המפלגה הזו בסקרים? רואים בחלק מהסקרים, באף סקר היא לא עוברת אחוז החסימה. מה מטריד את אנשי ש"ס? שני דברים. קודם כל, החשש שהם הרי מכירים, הש"סניקים את זה. עד היום, כשמינה צמח יושבת באולפן ואומרת, ש"ס מקבלת 11 מנדטים, ומינה או כל סוקר אחר, היא לא באמת מקבלת 11 מנדטים, אבל למדנו כבר מה הפקטור, כי הש"סניקים משקרים בסקרים. אותו חשש הוא שכך יקרה גם מפלגה של הרב אמנון יצחק. אבל יותר מזה, כל קול שהולך למפלגה של אמנון יצחק, או כמעט כל קול, זה קול פחות מש"ס. מה הטענה המרכזית נגד המפלגה, מפלגת כוח להשפיע, הטענה של השעסיקים? איך העזו לקום נגד הרב עובדיה? האחרון שניסה את זה, הרב כדורי, זיכרונו לברכה, קיבל רק 5,000 קולות. איך הוא מעז לרוץ? אבל אני נזכר בשני אנשים. אחד, הרב אמסלם, שרץ בעצם ימים אלה. אבל לפני כן, את זוכרת שעד לפני 3 חודשים היה אחד, אריה דרעי, שהודיע שהוא רץ לכנסת בין אם ש"ס ובין אם נגדה? זוכרת העניין הזה? די. אז נדמה לי שזה קצת מוזר שאותו דרעי עכשיו אומר, יוצא חוצץ נגד העניין. כן, הוא בסוף לא רץ, אבל לפחות הוא יהיה... הוא השתמש את זה כטריק כדי...